עכשיו נגיד שלום ליובל פרידמן. שלום יובל, מה שלומך יובל? גיא, מה נשמע? נבחר, אני לא יודע על ידי מי, להיות האיש שיוביל תחרות חדשה שאנחנו משיקים כאן בצינור לילה. מה היא יובל? אז אם אתה זוכר גיא, בשבוע שעבר אנחנו שידרנו סרטון של כלבה שעושה המון בלגן בבית, ואז עושה פרצוף כזה של כלבה תמימה כזאת בחמודה. בואו נזכר. Here's what Berlin did today. She pushed her way into the bathroom, and she's now holding out in the shower, where she continues to stare at the wall, which only makes her look guiltier. What did you do, Berlin? Did you chew up that sheet on the bed? She's praying that we blame somebody else. אחד הגדולים זה היה. כן, אז גיא, מסתבר שזו ממש תופעה, זה לא רק הכלבה החמודה הזאת. שים לב לסרטונים הבאים. Did you do this? Who did this mess? Who made it? Denver, did you do this? Denver, was this you? Let me see. Let me see your face. Oh my goodness, Denver, you didn't. You did this? אוי, מסכנים. איזה חמודים. כן, נו. אז גיא, אנחנו ביקשנו מהצופים היקרים שלנו שישלחו לנו את הכלבים שלהם אחרי שהם עושים צרכים בבית. זה לא סתם, אנחנו הכרזנו על תחרות הכלב האשם של ישראל. זה משהו ענק. והנה כבר הגיעו? הגיעו עשרות תמונות, גיא, עשרות תמונות. שים לב, זו הכלבה ג'סי ששלח לנו דני זיבוב. וואו, איזה בלגן. וזו הכלבה של מורן הנאיס, שאנחנו לא יודעים מה שמה, שקיבלה מעל 116 לייקים. כבר, ממש בחצי שעה, כי על פרצוף כזה... זה הכלב הרלי של עופרי חפץ. מה זה, הוא עם פרצוף כזה בגלל הכפכף שהוא לעס? כנראה, והכלבה גוגל של תום קנין שפיזרה קמח. קמח, או אבקת כביסה, מה זה? זה ליד המכונת כביסה, אי אפשר לדעת. כן, ומה עוד? הכלבה איזי של עומרי כהן. יפה מאוד. אז זה בציר ראשונים היום, קיבלנו באמת כמות מכובדת, בחרנו את הנבחרים, העלינו אותם לדף הפייסבוק, אבל אנחנו מזכירים לכם, יש עוד כלב. אחרון חביב, גיא. יפה, אוי, כלב רע, אתה כלב רע. טוב, אז אתם יודעים מה? אם בא לכם, אם אין כלבים ואתם רוצים פרצוף השם בעצמכם, אפשר גם, הכל תעלו לדף הפייסבוק שלנו, חפשו הצינור, תעשו לייק, שם כבר תבינו את גודל המהומה. יובל פרידמן. שלחו לנו תמונות. ישלחו, אל תדאג. תודה רבה לך בינתיים. ביי, להתראות גם.